זה מושא ישיר. כל פעם שכתוב את, זה בא להוסיף, לרבות, להכליל את, מה עוד איתו. כמו בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מספיק היה לומר ברא אלוקים שמיים וארץ. את השמיים זה השמיים וכל צבאם, מה שאיתם. ואת הארץ, הארץ ומלואה, כל מה שאיתה. מה זה פה עבדו את השם בשמחה? עוד את מישהו? חוץ מהשם יש עוד אחד? חס ושלום. למה את? התשובה היא בספרי חסידות, ואצל הרבה אדמו"רים. לאדם בחיים יש כל מיני תקופות. יש מעלות ויש חס ושלום גם מורדות. יש הצלחות, יש לפעמים גם קצת קשיים. זאת לא חוכמה לעבוד את השם רק כשהכל טוב והכל אופטימי והכל ורוד והכל נחמד. החוכמה היא בכל תקופה, בכל עת, לעבוד את השם ולשמוח בעבודתו. שימו לב. המילה הזאת עת קטנה, שתי אותיות, אבל איזה אותיות? האות הראשונה א' והאות האחרונה ת'. זאת אומרת, עבדו השם בשמחה מאלף עד ת'. עת. מה שלא יקרה, שיקרה רק טוב. אבל אם חס ושלום יש פעם קושי, לבטים, לעתים אפילו קצת צער, עבדו את מאלף עד ת'. עבדו את השם בשמחה. א' ת' זה אורית ותמיר. זה החתן והכלה. אין לי הרבה כאלה מקרים שהחתן נקרא באלף והכלה בת' או להפך, כמו פה. כמה פעמים זה קורה? אין הרבה שמות שמתחילים בת'. א' אם יש הרבה. אבי ואלי וכל מיני. אבל אורית ותמיר, מי אתם זוכרים זוג כזה? זוג מיוחד במינו. אני מאחל להם מאלף עד ת', אבל כל הדברים הטובים שיקרו מהיום עד 120. יום היום ויום יום. שיהיה בשמחה. כי לא שכחתי שלחתן קוראים גם משה. מה אני אעשה עם המם של משה? המם של משה, יחד עם היוד של יהודה, שם המשפחה, והוו של וייסברג, שם המשפחה, זה ביחד יום. יוד, וו, מם. יום יום. עבדו את השם. בשעה טובה, בבניין שלם.